החוק ופסיקת בתי המשפט בארץ מגדירים מהי תאונת דרכים ומהי תאונת עבודה. ההגדרות מסובכות, ובתי המשפט נדרשים לא אחת להכריע האם אירוע מסוים מהווה אחת מהתאונות. מה קורה כשמדובר בתאונה שהיא שילוב של השתיים? למשל, תאונת דרכים בדרך לעבודה. כאן הדברים מורכבים יותר, ורק עורך דין בקי בחוק ובפסיקה ידע להבחן את המקרה וימליץ לכם כיצד לפעול. תביעת תאונת עבודה מוגשת למוסד לביטוח לאומי, ותביעת תאונת דרכים מוגשת לחברת הביטוח. עורך דין מנוסה מכיר היטב את שני הגופים ואת ההתנהלות הנהוגה בהם, ומודע להשלכות של כל אחת מהתביעות על האחרת. עורך הדין ימליץ לכם האם להגיש תביעה לבית המשפט, האם לנסות להגיע לפשרה ללא תביעה, האם לתבוע ראשית את המוסד לביטוח לאומי או שאין בכך צורך כלל, ורק הוא יוכל לייצגכם בוועדה הרפואית ובבית המשפט. במידת הצורך, עורך הדין ידע להפנות אתכם למומחה הנכון, אשר יערוך חוות דעת רפואית. חשוב לפנות בהקדם האפשרי לעורך דין המתמחה בנזקי גוף, ולעיתים זהו ההבדל בין התדיינות ארוכה ומתישה בבית המשפט, ואפילו דחיית התביעות, לבין קבלת פיצוי מרבי במהירות.